המקרים הם מאוד מגוונים, וזה תלוי לפי פציינטים, אבל אם אנחנו נדבר על הכלל, כמובן אנחנו עושים הערכה מוקדמת, אם זה מתאים לפציינט שהגיע, וזה אומר מצב הפה שלו, היגיינה וכן הלאה. את כל זה צריך להכין מראש ואת התוכנית שהיא נעשית מראש. ואז יש לנו כמה אפשרויות. אנחנו יכולים להכין סט כירורגי דיגיטלי, כמובן שדרכו אנחנו יכולים להחדיר את השתלים בדיוק במקום הנדרש, לפי העצם הקיימת. מראש אנחנו יכולים להכין עבודה זמנית שהיא כבר תהיה מוכנה לפי המצב ההחדרת השתלים. ואז באותה ישיבה אנחנו החדרנו את השתלים, ובמיידי על מבנים שהם מוברגים לשתלים, שמים עבודה זמנית והפציינט יוצאת מפה. במקרה אחר, שאנחנו לא מכינים עבודה כירורגית לפני זה, ניתן לעשות השתלת שיניים, לקחת מידה ולשלוח את זה לטכנאי, ואז אנחנו מקבלים עבודה זמנית, אבל זה לוקח נגיד עוד 5 או 6 שעות לאחר ההתערבות הכירורגית. ובסופו של ההתערבות הכירורגית הזאת, הפציינט יוצא מרוצה ויכול אפילו לאכול בערב.